שלום לכולם ולכולן, כאן נועם קורל גלעד, עם תוכניתנו, ספרי המסתורין של הרי האור. אני שמחה מאוד להיפגש שוב כמדי פעמיים בשבוע בתקופה האחרונה. ואני אפתח בזה שאומר שהיום היה אירוע וההשפעות שלו עדיין קיימות, די מיוחד, שאני מודה ומתוודה שלא כל כך יצא לי להעמיק בו, לקרוא עליו הרבה, אבל חוויתי אותו אישית בצורה מאוד חזקה, והבנתי שהשיא שלו היה ב-1248. אני מדברת על המבנה הגיאומטרי כמרכבה של הכוכבים, שלמעשה התחיל מאתמול ומסתיים היום. עבורי זאת הייתה חוויה באמת מדהימה. ישבתי וביקשתי והתכווננתי לשחרר את כל מה שאני רוצה לשחרר ולקבל את השינוי שאני רוצה לקבל. וזאת הייתה באמת חוויה אדירה, כי חוויתי את המרכבה גם העליונה וגם מרכבה שנוצרה סביבי. ומודה שהצלחתי גם לחוות את התחושה של האהבה המאוד עמוקה של הבורא ושל ההדרכה שלי, וזאת הייתה חוויה מאוד מרגשת עבורי, ממש חוויה עד דמעות, למרות שאני מכירה באופן די יומיומי את החיבור, את תחושת החיבור, אבל עדיין זה היה מאוד עוצמתי, מאוד ממוקד, ואני מודה בכל ליבי לבורא העליון ולהדרכה ולבורא האחד, ובכלל על עצם זה שאנחנו כולנו נמצאים בעולם הזה בתקופה הזאת שהיא כל כך מיוחדת, שיש בה כל כך הרבה שינויים כל הזמן. זו תקופה מואצת שהכל מואץ בה, ובתחושה שלי עם כל הקושי, זאת תקופה שזאת זכות לא קטנה להיות בתקופה הזאת, לחיות ולהשפיע וליצור את הדברים בדרך אחרת מכפי שהיינו רגילים אי פעם. אז שוב תודה על עצם היותנו בתקופה הזאת, בזמן הזה, במקום הזה. ואני מזמינה את כולנו לשבת עכשיו בנינוחות, לנשום מספר נשימות רכות פנימה, פשוט לעקוב אחרי הנשימה, ולאט לאט לבקש מהבורא העליון להתחיל להוריד מסביבנו צינור ענקי שיחיל את כל ההילה שלנו, את כל הגופים שלנו בתוכו, ונבקש מהבורא העליון שיתחיל להזרים אלינו דרך הצינור הזה איכויות עמוקות של אהבה, של ריפוי, של נוכחות, של הזנה, ופשוט נתחיל לשאוף את האנרגיה הזו דרך צ'קרת הכתר שלנו. היא יכולה להיות כענני אנרגיה זוהרים בצבע ורוד לבן זוהר שאנחנו שואפים לתוכנו, ובנשיפה מרחיבים את האנרגיה, נותנים לאנרגיה להתפשט ולהתרחב מהערוץ המרכזי שלנו אל הגופים האחרים הנוספים שלנו. ועם כל שאיפה אנחנו מגיעים לנקודה יותר עמוקה, ובכל נשיפה מרחיבים את האנרגיה אל הגופים עד לאותה נקודה,
וכך נאפשר לעצמנו לשאוף את האנרגיה הזאת עם כל האיכויות, כמובן גם האיכויות של חמלה, סליחה, עוצמה, אור. סליחה. וכל מה שאנחנו רוצים להכניס לתוך החיים שלנו. ותוך כדי שאיבת האנרגיה הזו, שאיפתה פנימה והרחבתה החוצה, נפנה לדנ"א שלנו באהבה רבה, נתחבר לכוח הבורא שקיים בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, ונבקש ממנו בשיתוף פעולה עם הדנ"א שלנו, לאפשר את קליטת האנרגיה הזו לתוכו, את עיבודה בעין, את הטמעתה, ונבקש מהדנ"א שלנו שיאפשר לאנרגיה הזו לפעול את פעולת הריפוי, ההעצמה, השחרור והשינוי שהיא יכולה ומיועדת לעשות בתוכנו. הדבר תלוי רק בנו, עד כמה נסכים ועד כמה נאפשר, עד כמה גם נסכים להאמין שאנחנו ראויים לקבל לתוכנו את האנרגיה הזו, את האהבה הזו, את העוצמה הזו, בלי להיות תלוי בשום דבר חיצוני, בשום קריטריון, בשום תנאי. פשוט בעצם היותנו ברואים. ונאפשר לאנרגיה הזו לעלות יותר ויותר, ולהיספג בנו עד לחפות הרגליים. וכאשר אנחנו מגיעים לחפות הרגליים, נשאף שוב את אנרגיית האהבה עם כל האיכויות הקסומות שיש בה, והפעם עם הנשיפה נכוון את האנרגיה לרגליים ולחפות הרגליים, ונדמיין כיצד כפות הרגליים שלנו יחד עם הרגליים, בעיקר הרגליים מתארכות, וכפות הרגליים מתחילות לחתור בתוך הקרום של כדור הארץ, בקלות רבה בתוך המגמה ובתוך הגרעין, עד שהן מגיעות באופן ישיר אל הלב של אמא האדמה. ובלב של אמא האדמה, כפות הרגליים שלנו שוקעות מעט. האנרגיה מאוד רכה, מאוד נעימה, תומכת ואוהבת. נזכור שלא סתם אמא האדמה נקראת אמא, כי יש בה את כל היכולות והאיכויות של ההזנה, הביטחון, התמיכה, ההכלה, הנתינה. ונאפשר לעצמנו לשאוף שוב את אנרגיית האהבה האינסופית מהבורא העליון, ולקרקע אותה, ולעגן אותה אל תוך הלב של אמא האדמה, דרך כפות הרגליים שלנו, בכל דרך שתראה לנו. ולאחר מכן נתחיל לבקש להתחבר לאיכויות המאוד אוהבות ומעצימות של אנרגיית האדמה, של אנרגיית האם,
של האדמה. נתחיל לאט לאט לשאוף דרך כפות הרגליים, פנימה לתוכנו, את איכויות האהבה, ההכלה, התמיכה, הקרקוע, היציבות, הביטחון, השייכות, הנוכחות, וכל אנרגיה נוספת שנרצה להתחבר אליה, נוכל לבקש, כפי שעשינו גם בפעם קודמת, מאימא האדמה שתאפשר לנו לשאוף לתוכנו בדיוק את האנרגיות והחומרים שלהם אנחנו זקוקים באופן אישי, לצורך האיזון המיטבי והעמוק ביותר האפשרי עבורנו, בנוסף לאותן איכויות שביקשנו. ונאפשר לעצמנו להתחיל לשאוף את האנרגיות הללו פנימה, דרך כפות הרגליים, ובנשיפה להרחיב אותן לכל הגופים, וכך עד שנגיע אל צ'קרת הכתר. כאשר גם כאן נבקש להתחבר לעוצמת הבורא שבתוכנו, ולתת לדנ"א שלנו הוראה, גם מתוך האהבה רבה והערכה רבה, שיאפשר לעצמו לקלוט, לעבד ולהטמיע גם את האנרגיות הללו של אמא האדמה, ולהפוך אותן לחלק אינטגרלי מהמבנה ומהתפקוד היומיומי שלו. ונאפשר לעצמנו להמשיך לשאוף ולהרחיב, לשאוף ולהרחיב, אני רוצה רק לציין נקודה מסוימת. מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו לא מרחיבים את הגופים שלנו, לא מרחיבים את הגבולות של הגופים שלנו, אלא כשאנחנו נושפים את האנרגיה החוצה, אנחנו פשוט נותנים לה להתפזר, להתפשט מהערוץ המרכזי שלנו לכל הגופים ולמלא אותם. זאת הכוונה. נאפשר לאנרגיה להמשיך לפעול את פעולתה להיספג בתוכנו. נאפשר לעצמנו להרגיש את האיכות גם של החמימות, של העטיפה, של ההזנה, וכאשר נגיע אל צ'קרת הכתר, ניצור צינור שמחבר בין צ'קרת הכתר ללב של הבורא העליון, ובכך למעשה אנחנו מחברים כעת, כפי שקודם חיברנו את האהבה של הבורא העליון לליבה של אמא האדמה, כעת אנחנו עושים בדיוק ההפך. מחברים את האהבה של אמא האדמה אל הלב של הבורא העליון, ולמעשה אנחנו מהווים הטרנספורמטור, השנאי שסופג ומעביר דרכו את האנרגיות האלה, שמעבד אותן וממזג אותן לידי הוויה עוצמתית ונוכחת בתוך הלב האנושי שלנו.
וכעת נאפשר לעצמנו להתחיל ליצור את המרכבה שלנו, כאשר הפעם בהתכווננות למרכבה הזו, נתכוונן גם למרכבה הקוסמית, וגם לאותו מבנה גיאומטרי מיוחד שנוצר כמגן דוד, כמרכבה, היום הזה. נבקש ליצור את נקודת הזהב כ-30 סנטימטר מעל ראשנו. נראה שלוש קרניים יורדות מנקודת הזהב הזו, שכוללות אותנו בתוכן. הן יורדות מאחורינו ומלפנינו, עד למתחת לכפות הרגליים שלנו, ושם יוצרות בסיס. נבקש תוך כדי כך שאנחנו בוראים את המרכבה, להתחבר לעוצמת המרכבה שבנויה בשמיים, במערך הכוכבים, ולקבל לתוך הקרניים שאנחנו יוצרים ממן את המרכבה, את האיכויות ואת העוצמות שקיימות באותו מערך כוכבי לתוך המרכבה האישית שלנו. נאפשר לעצמנו כעת לראות נקודת זהב נוספת, כ-30 סנטימטר מתחת לכפות רגלינו. נאפשר לשלוש קרני זהב לצאת מאותה נקודה ולעלות מעלה מעלה. כאשר הן כוללות אותנו בתוכם, נאפשר להן ליצור בסיס מעל לראש שלנו, וכעת נדמה את עצמנו יחד עם המרכבה עולים למעלה למעלה. ככל שאנחנו עולים, המרכבה שלנו גדלה ומתרחבת יותר ויותר, וגם אנחנו בנוכחות שלנו גדלים ומתעצמים יותר ויותר, עד שאנחנו מגיעים לאותו מערך כוכבי שעדיין קיים, והאנרגיה שלו עדיין קיימת, ואנחנו רואים את המערך הזה זוהר למולנו. ונבקש כעת, אט אט, שהמרכבה שלנו תתמזג כעת עם המרכבה הקוסמית הזו. נאפשר לעצמנו להיות כעת בתוך המבנה שמורכב הן מהמרכבה שיצרנו והן מהמרכבה הקוסמית, המערך הכוכבי, ונאפשר לעוצמות ולתדרים של האנרגיה הזו להתמזג עם המבנה של המרכבה שלנו, ונאפשר נאפשר לעצמנו בתוך אותה המרכבה, שלמעשה התמזגה לאחת משתי המרכבות הללו, נאפשר לעצמנו להרגיש את הפעימות, את העוצמות, את הרטטים של ההזנה הזאת. נבקש לשחרר כל מה שאנו רוצים בו שינוי, כל מה שכבר לא תואם את מה ומי שאנחנו, ונבקש לאפשר לעצמנו להיפתח אל החדש, גם אם הוא בלתי ידוע.
נאפשר לעצמנו להתחבר לאהבה, לאומץ ולבורא שבתוכנו, ומתוך המקום הזה להיפתח בצורה העמוקה ביותר שיכולה להיות, לקבל את השינוי שאותו אנחנו כל כך רוצים בחיים שלנו. בעיקר אם יש מצבים שבהם רוצים לשנות במשך שנים על גבי שנים ומצליחים לשנות אך מעט. זוהי הזדמנות לקבל את עוצמת האנרגיה, את עוצמת הזרימה, הדחף והשינוי שיוכלו לעזור לנו לפרוץ קדימה ולשנות את אותו דבר שכל כך רצינו הזמן קורב. נאפשר לאנרגיה הזו להיכנס לתוכנו, למלא אותנו. אנחנו לא צריכים לעשות כלום, פשוט להיות. להיות, לחוות, לאפשר ולקבל. אם נחווה שהחוויה עוצמתית מדי, נוכל לכוון את האנרגיה העודפת דרך הנשיפות שלנו אל תוך לב האדמה, דרך הרגליים שלנו, שכפות הרגליים עדיין מחוברות ללב של אמא האדמה. נוכל גם לבקש ליצור את המקום של האיזון, של החיבור בתוכנו בין כל החלקים השונים. ליצור שלום ביניהם. ובעצם יצירת השלום ביניהם, נבקש שהעוצמות האלה יתפשטו ויתרחבו גם מעבר למרכבה שאנחנו מוטענים כעת בתוכה. נאפשר לעצמנו להיפתח, לחוות את האהבה של הבורא העליון והבורא האחד כלפינו, את ההערכה העמוקה שקיימת מעצם היותנו כאן. נוכל גם לבקש אם נרצה את המדריכים האישיים שלנו או מדריכים שאנחנו מחוברים אליהם לזמן אותם שיהיו איתנו בתהליך, שגם הם יתרמו מיכולות האיזון, הריפוי, ההעצמה והאהבה שלהם לתוך התהליך.
וכעת נרגיש איך אותו חיבור עמוק ועוצמתי שאנחנו עוברים כעת, למעשה כל אחד ואחת מאיתנו עוברים אותו כרגע, ולמעשה החיבור הזה בינינו כבני אנוש שבאו לממש בכדור הארץ את הרוח ואת הייעוד ואת המעשה, יחד עם העוצמה האדירה הזו של הרוח והאנרגיה, יכולה להשפיע באהבה רבה, ברכות ובחמלה, גם על כדור הארץ כולו וגם על כל הבריאה כולה. נאפשר לעצמנו לקבל בדיוק כמה שמתאים לנו לקבל. ושוב, כשנרגיש שזה חזק מדי עבורנו, נוכל בשלב מסוים להודות לאותו מבנה מרכבה, אט אט להפריד בין המרכבה האישית שלנו, שספחה לתוכה את כל האיכויות האלה, לבין המרכבה של אותו מבנה כוכבים. נוכל לצמצם מחדש אט אט, להאט ולהצר את גבולות המרכבה שלנו שוב לגבולות הרגילים, כאשר נבקש מהאנרגיה שמתאימה ליכולת ההכלה שלנו להיספג בתוכנו בקלות, ברכות, ואת כל האנרגיה העודפת נבקש לשחרר אל הלב של אמא האדמה. עבור אמא האדמה האנרגיה הזו מאוד עוזרת, כי היא יוצרת סירקולציה בינה לבין האנרגיה והאהבה של הבורא העליון, כאשר אנחנו מהווים חלק מהמעבר בין שתי האנרגיות באופן טבעי. כעת ממש נדמה שאנחנו מקרינים את האנרגיה העוצמתית הזאת אל תוך האדמה, דרך הרגליים וחפות הרגליים שלנו. נאפשר לזה להתרחש מעט. ולאט לאט נבקש גם לאפשר לאנרגיה של האדמה להתחיל למלא ולאזן את המרכבה שלנו ואותנו בפנים.
וכשנסיים להתמלא באנרגיה הזו, נבקש להפעיל את המרכבה, כאשר, כמו בפעמים הקודמות, נבקש שאחת מתכונות היסוד שלה יהיו האיזון של כל אחד מהגופים בפני עצמו, ובינם לבין עצמם בו זמנית. על מנת ליצור איזון והרמוניה בין כל המרכיבים שלנו, כשנרגיש שאנחנו נמצאים באיזון מסוים, אנחנו נצא למסע קצר, לא מתוכנן, כמו שכל הדברים לא באמת מתוכננים במפגשים האלה שאנחנו עושים כאן. נבקש להפעיל את המרכבות ואט אט לעלות אל המימד האחד עשר. במימד האחד עשר נמצאים הרטטים הקשורים לצורות הגיאומטריות, לשפה של הגיאומטריה המקודשת. אז כל אחד ואחת מאיתנו, ברגע שמתאים, מוזמנים להתחיל לעלות עם המרכבה. נבקש גם לעשות התאמה בין האנרגיה הפנימית בתוך המרכבה לאנרגיה החיצונית. ואת את נעלה מהמימד השלישי לרביעי ולחמישי, לשישי, לשביעי, לשמיני, לתשיעי, לעשירי ולאחד עשר. כשניכנס אל המימד האחד עשר, נראה דברים מדהימים. נראה ונחווה רטטים של אור בצבעים שונים, בפולסים שונים, במקצבים שונים, בעוצמות שונות. נראה איך כאשר שני רטטים כאלה נפגשים, הם יוצרים התפוצצות של צבע, של אור. מתחילים להתמזג האחד בשני ולהיפרד. ואט אט נראה כיצד המפגשים בין הרטטים השונים האלה מתחילים ליצור את צורות היסוד שאנחנו מכירים, את העיגול, את הספירלה, את המשולשים, את הריבועים, ולאט לאט נראה איך כל אחת מהצורות שנוצרת מתחילה לרטוט רטטים עוצמתיים אף יותר, מורכבים אף יותר, כך שהצורה מתחילה להדהד. וליצור תבניות חדשות.
נראה גם כיצד התדרים המיוחדים של כל אחת מהצורות, שאני מזכירה שהן רב-מימדיות, מתנגשים עם הרטטים של הצורות שליד, מתחילים להיווצר אט-אט מתוך אותם מבנים, מבנים מורכבים אף יותר, של צורות גיאומטריות, מבנים גיאומטריים יותר נכון, שנוצרים מצירוף של שתי צורות, של שני מבנים גיאומטריים יסודיים ובסיסיים, שגם הם משדרים אנרגיה עוד יותר עוצמתית וממוצקת. ואת את נתחיל לראות גם את התנועות של אותם גופים גיאומטריים, ואת ההתמזגויות והיצירה של גופים יותר ויותר מורכבים, עם תדרים יותר ויותר מורכבים. למעשה, אנחנו כעת, אפשר להגיד במובן מסוים, צופים בחלק מהבריאה. ואחד הדברים הפשוטים מאוד והיפים מאוד שיש לנו ללמוד כאן, זה שגם בתוכנו יש את כוח הבריאה לברוא את המציאות שאנחנו רוצים, ולהיזכר שגם כשלפעמים זה נראה לנו נורא מורכב ומסובך, בעצם הכל בנוי מצורות יסוד הכי פשוטות שיש. למעשה, ככל שהמורכבות הולכת וגדלה, המבנה מעט מתרחק מהשורש הבסיסי, כפי שהרבה פעמים קורה לנו גם עם דפוסים שלנו בחיי היומיום. כמו שקורה הרבה פעמים עם עבודה עצמית שנראית מאוד מורכבת ומסובכת, וכמו עם כל דבר, עם כל צבעים מורכבים שיש להם למעשה צבעי יסוד. כך שבסופו של דבר, גם הנשמות שלנו, גם החומר, הכל מורכב מדברים פשוטים ביותר, שדרך המורכבות יצרו פשוט למידה נרחבת יותר, התנסויות נרחבות יותר, קר יותר רחב להתפתחות ולהתעצמות, ללמידה ולהתקדמות. כעת אנחנו מוזמנים, כל אחד ואחת מאיתנו, לטייל בתוך המרחב הזה, לשאוף לתוכנו את התדרים, את הנוכחות של כל אחת מהצורות הללו, לאפשר לה לפעום בתוכנו כצורת יסוד, ולהרגיש מה היא מפעילה, כאשר היא זורמת ופועמת כמו אדוות בתוכנו, איזה עוצמות היא מפעילה, איזה מבנים, איזה יכולות, איזה השפעות בתוך הגוף הפיזי, הרגשי. בכל פעם אנחנו מוזמנים להתנסות במבנה גיאומטרי אחר, הן בפשוטים,
כלומר ברמות היסוד וחלה במורכבים. נותן את הזמן להתנסות עצמה ולאפשרות לחוות את השינוי. ונבקש כעת שהתדר והצורה המתאימים ביותר עבורנו כעת לצורך דחיפה קדימה בהתפתחות שלנו, הן האישית כבני אדם והן המקצועית ובתחום הייעוד, שהצורה האחראית על דברים אלה עבורנו תופיע מול עינינו, נאפשר לה להיכנס אל צ'קרת הכתר שלנו, כלומר דרכה, ולהדהד במקומות שונים בתוך הגוף שלנו, הפיזי, וגם בתוך הגופים האחרים. אך כל פעם נאפשר לאותה צורה להדהד זמן מה, על מנת שנוכל להרגיש השפעה כלשהי, ולהשוות לאחר מכן בין אזורים שונים בגוף. את הפעולה של אותה הצורה בדיוק. אפשרו לעצמכם לחוות או לדמיין, אם יש קושי לחוות ממש. ואם נאפשר לעצמנו להקשיב היטב, נשמע שיש גם תדר של צליל לכל אחת מצורות היסוד. וכשנתבונן על פעימות המבנים הגיאומטריים המורכבים יותר, נוכל להקשיב ולשמוע סוג של הרמוניה שלמה. נזכור שגם גופי היסוד, כלומר אותן צורות גיאומטריות של כדור, קובייה, פירמידה, שהם למעשה הרבה יותר רב-ממדיים מכפי שאנחנו רואים, גם הם נעים, גם הם רוטטים, גם הם משדרים תדרים אנרגטיים שמשפיעים על כל היקום כולו. ואף על כל הבריאה כולה. נאפשר לתהליך להתרחש בתוכנו, נאפשר גם לצלילים לעורר בתוכנו את הידע העמוק, את הזיכרון,
כשנרגיש שזה מספיק לנו, נבקש כי הצורה, המבנה הייחודי עבורנו, יישאר מוטמע בתוכנו, ובכל פעם שנרגיש צורך בהעצמה, או בקרקוע של אותו רצון, של אותה יכולת, של אותם דברים שמובילים לשינוי, עם הרצון להפעיל אותם באופן פעיל יותר, תמיד תמיד נוכל לפנות לאותו מבנה גיאומטרי שבתוכנו, שנטמיע אותו כעת באזור הלב, שתמיד בעזרת המבנה הזה ניתן להעצים ולממש בצורה עמוקה יותר את השינוי, את היכולות, את ההתמקדות במטרה, וגם את ראיית הדרך תוך כדי. נאפשר פשוט כעת לדברים להתרחש. אם יש רצון או צורך, יש אפשרות למי שרוצה או רוצה, ממש כאילו לשתול, או יותר נכון לתת להתמזג, את הצורה הגיאומטרית שלה הוא התחבר לצורך העצמה שלו, למזג בתוך חלקים שונים בגוף ולבקש שיפעלו בתוכו, כמו למשל בזרוע, בכתף, בגב, גם בצ'קרות מסוימות חשובות ביותר, אך לא רק. ניתן גם באיברי גוף שונים, שיש רצון להעצים את הפעולה שלהם בצורה חיובית, שתבוא לידי ביטוי בצורה חיובית יותר. ולאט לאט כשנרגיש שזה מספיק לנו, נוכל לבקש להטעין מחדש את כל האנרגיה בתוך המרכבה שלנו, ולאט לאט לרדת מהמימד ה-13, יותר נכון סליחה, מהמימד ה-11 של הצורות הגיאומטריות, אל המימד העשירי, התשיעי, וכך בהדרגתיות עד שנגיע אל המימד השלישי, כאשר אני מזכירה שבמימד הרביעי אנחנו לא מתמקדים בו. מזכירים אותו, אבל לא נשארים בו לצורך איזון תדרים. וכשנגיע אל המימד השלישי, נבקש ליצור מרחב למפגש עמוק בין כל ההוויות שקשורות למין האנושי, מתוך התכווננות עמוקה ליצירת שינוי. השינוי קורה גם ככה, אבל כשאנחנו מתכווננים אליו, אנחנו מאפשרים לו להתרחש בצורה עמוקה יותר, נוכחת יותר. וגם מאוזנת יותר, בו זמנית.
נראה את כולנו מצטרפים ביחד כמעגל ענק, מתמקדים בלאפשר להביא את השינוי מהרוח אל החומר, נשדר את האנרגיות האלה שעוברות דרכנו באהבה רבה אל הלב של כדור הארץ, ונראה את כדור הארץ קורן את האהבה הזאת ואת האנרגיות החדשות האלה לכל סביבותיו, כאילו שהוא היה שמש בעצמו. נאפשר לתהליך הזה להתרחש עוד זמן קצר. ולאט לאט נשים את פעמנו לכיוון גיזה, הפירמידה הגדולה, ונתחיל כמבנה של קבוצה ענקית, עם כל העוצמות שהתחברנו אליהן באופן עמוק, לטוס למצרים אל הפירמידה. והנה אנחנו מגיעים, נתחיל להיכנס פנימה לתוך החדר המרכזי וממנו אל תוך האולם הגדול, שם ממתינים לנו המאסטרים והמאסטריות ובני משפחת המלוכה. ואני מאפשרת עכשיו לאיזיס לומר את דבריה. ברוך בואכם יקרים ואהובים. למעשה, נפגשים אנו כאן על מנת להמשיך וליצור את אותו מקום של חיבור עמוק ליכולותיכם, כפי שנאמר לכם על ידי ידידי וחברי מאסטר טוס, לשם מימוש יעודכם הגבוה, העמוק והעוצמתי על פני כדור הארץ.
כעת יקירים, מוזמנים אתם לשבת. אמנם בתקופה האחרונה איננו נכנסים כלל לתוך הבניין עצמו של בית הספר למסתורין, ועורכים את ההתוועדויות שלנו כאן באולם המרכזי, אשר מוביל למעשה לכל המרחבים. כעת יקרים, עומדים אתם לעבור תהליך אשר קשור לרובד נוסף, אשר טרם דובר בו. למעשה יקרים ואהובים, דיברנו על דבר זה בצורות רבות ושונות, אך טרם נעשה מעשה עמוק ועוצמתי, על מנת לאפשר לכם להתחבר לעוצמות אלה. יודעת אני כי דבריי נשמעים כחידה בעיניכם, אך עליכם להבין דבר מה יקירים. בפעם הקודמת לימד אתכם חברי וידידי את העבודה העמוקה הקשורה להעצמת אותה איכות של חופש אשר בה בחרנו ללמדכם כאיכות ראשונית וכהתנסות ראשונית, על מנת ללמדכם מהי הטמעה, מהי התמזגות ומהי הפעלה. אך יקירים ואהובים, ברצוני להזכירכם כי כאשר היינו כולנו בלמוריה, באותן תקופות ה-DNA היה בעל 36 סלילים, ולכן היכולות שלכם להפעילו, להשתמש בו, כראות עיניכם, לברוא באמצעותו, לשנות צורה, לשנות מימדים, וכל דבר אשר דמיונכם הפרוע ביותר אינו יכול לעלות כרגע על דעתכם, כל האפשרויות הללו היו גלומות בעצם היות לכם 36 גדילים של DNA. כאשר משתמשת אני במילה גדילים, הכוונה היא לסלילים. כעת יקרים ואהובים, עליכם להבין כי המדע הקשור ל-DNA עודנו בחיתוליו. עד כמה שישמע לכם הדבר מצחיק, אך המדע הקיים בכדור הארץ עדיין לא הגיע לכדי שמינית מאיכויותיו של ה-DNA, ואנו מדברים גם אם נתמקד אך ורק ב-DNA הפיזיולוגי שלכם, ללא התייחסות ל-DNA האלקטרומגנטי וה-DNA הקריסטלי, המרכיבים את קבוצות ה-DNA השונות שבתוך 36 הסלילים. יקרים ואהובים, אחת המטרות, אחד הדברים אשר יש צורך לעשות כאשר מפעילים את אותה מהות אשר אליה רוצים אתם להתחבר, הוא לעשות התאמת תדרים בין מהויות וזהויות ה-DNA המרכיב את אותה איכות, ההוויה המרכזית והתמציתית שלה, לבין אותו מקום בתוך ה-DNA שלכם, אשר יכול ומסוגל להתאים את עצמו למבנים שונים בעת הצורך. עדיין אינכם מכירים יכולת זו, יקיריי. ייתכן כי הזיכרון
מהדהד בכם, מכיוון שבעבר הרחוק, אכן רובכם ככולכם הייתם הן בלמוריה, הן באטלנטיס, הן במצרים העתיקה. ורב מהידע הזה עבד ואינו בנמצא עוד במסגרת של כתבים הכתובים בלשון בני אדם. אך כתבים אלה נמצאים בבתי הספר למסתורין. כתבים אלה נמצאים בספריות העמוקות הנסתרות מעיני בני אנוש. ורק מחכים לאותו הרגע אשר בני האנוש יבשילו דיים על מנת להתחבר לידע זה מחדש ולעורר אותו מחדש בתוך הווייתם. כעת יקרים, הדבר אשר אנו נעשה היום, אם יעמוד הזמן בצורה מספיקה עבורנו, יחולק הזמן לשני חלקים, כאשר בחלק אחד נעביר אתכם תהליך עמוק הקשור לחיבור ל-DNA ברובד העמוק שלו יותר. ובחלק השני נתחבר במסע אל ספרייה נוספת הקשורה לעיר אור זו והנמצאת במקום עמוק עוד יותר בביתנו של כדור הארץ. באותה ספרייה קיים ידע רב אשר אגור בצורה של קודים אנרגטיים הנוגע לכל אותן טכניקות, נוסחאות והפעלות אשר מיועדות למעשה להפעיל את אותם מרכזים בתוך ה-DNA שלכם בכדי לאפשר לו לפעול ולהפעיל מחדש את יכולת ההתמזגות וההיפרדות שבתוכו. נזכיר לכם יקרים דבר מה כי ייתכן שיראה מעט מגוחך בעיניכם, אך זכרו כי התא הבסיסי לפני שהוא מתחלק לשניים כולל בתוכו אחד שלם ומלא. וכאשר הוא מתחלק לשניים, הוא מתחלק לשני תאים שלמים ומלאים, כל אחד מהם, ואשר גם הם מתחלקים לתאים נוספים שלמים ומלאים. כך שלמעשה מהות התא הראשוני קיימת בכל אחד מהתאים שהתפצלו ממנו, הן באופן ישיר והן באופן עקיף יותר. כעת יקרים, אנו ניקח כל אחד ואחת מכם. למעשה, אנו לוקחים את כולכם ביחד, אך עבור כל אחד ואחת מכם ההתנסות היא אישית. ועבור כל אחד ואחת מכם, המקום אשר אליו ילוו אתכם, יהיה חדר אך ורק עבורכם. כעת מוזמנים אתם יקרים להתקרקע שוב, לשאוף אנרגיה עוצמתית של ריפוי, של אהבה, להתמקד במרכז שבתוככם, לנשום לתוכו, אותו מרכז אשר נמצא בין הלב לבין הטבור, יחד עם הנשימה מעצימים אתם את איכויותיו של מרכז זה, את העוצמה, את האהבה, את הרכות,
את החמלה. אפשרו לעצמכם להתמקד במרכז זה, פנימה בתוככם. בקשו להגיע למיקוד חד וברור של רצונותיכם. לגבי אותו מקום של הפעלת אותו חלק ב-DNA הקריסטלי שלכם, אשר אחראי לתכונת שינוי הצורה וההתמזגות. יקרים, פעמים רבות כותבים אצלכם יוצרי מדע בדיוני כזה או אחר מתוך צפונות ליבם. ופעמים רבות כאשר אין הם מחוברים לעומק החיבור הקיים בתוכם לחוויות אשר זכורות להם מעבר גלגולי כלשהו, מתרצים הם זאת בדמיון פורה ועשיר. אך עליכם להבין כי הדברים היכולים להופיע בדמיון יכולים להופיע רק על סמך ידע קדום כלשהו, או על סמך חיבור בין דברים שונים ידועים ליצירת דבר חדש הכולל אותם. אותה סופרת אשר כתבה על אותו בית ספר לקוסמים ועל אותן איכויות של שינוי צורה, למעשה אותו הדבר אשר דיבר בתוכה ואשר פעם היה זיכרון גלגולי עמוק ורחוק, אשר הופיע עבורה כסיפור אגדה. אך גם האגדות שלכם יקרים מבוססות על אמת עמוקה כלשהי, שמכיוון שפעמים רבות נראית לכם כה מופרכת, מתלבשת היא לעתים בלבוש של סיפורים כאלה או אחרים ושל אגדות ילדים. כעת יקרים, אפשרו לעצמכם בתוך המרכז שלכם להסכים להתחבר ולעורר את אותו מקום פנימי בתוך ה-DNA הקריסטלי שלכם. ברצוננו להרגיע מעט, מכיוון שחשים אנו מספר דברים, מספר רגשות הקשורים לחרדה, העולים. אהוביי, ראשית, לא נעשה דבר אשר עלול לסכן אתכם בצורה כזו או אחרת. שנית, אין זה אומר כי ברגע שתיווצר עבורכם האפשרות להפעיל מנגנון זה, תוכלו לעשות זאת באופן אוטומטי. לא, הדבר ייתכן אך ורק בתנאים מסוימים ומוגדרים, אשר אנו נגדיר אותם מראש, בטרם נפעל לעשות דבר זה. ושנית, תמיד יוגדרו גם רשתות ביטחון. ראשית יקרים ואהובים, בשלב זה, גם לאחר שתלמדו את אותה הטכניקה ותעברו את אותו תהליך אשר עומדים אתם לעבור בקרוב, אל לכם לנסות להפעיל עוצמה זו כאשר הנכם לבדכם, מכיוון שעוצמה זו נועדה למטרה מסוימת בלבד, לא למטרות בידור, לא למטרות שעשוע, לא למטרות אנוכיות כלשהן.
מגיעים לאותו מקום הקשור לרבדים העמוקים יותר של העצמת התהליך הכללי אשר לומדים אתם כעת בבית הספר הזה למסתורין. ולכן יש תפקיד מסוים ומוגדר בלבד לאותה יכולת, לאותה איכות. ואך ורק בהתאם לתפקיד זה וליכולת זו, אנו ניתן את ההגדרה של הפעלת אותה איכות. אם ניתן דוגמה על מנת לסבר את האוזן, המחשב שלכם אינו יכול לכתוב על דעת עצמו באותיות לטיניות גדולות, אם אינכם לוחצים על הכפתור אשר מוביל לכך. כך רק כאשר תיתנו את ההוראה המוגדרת בתנאים המוגדרים, ואנו נעשה זאת יחדיו, רק אז ניתן יהיה להפעיל אנרגיה זו ותדר זה. זכרו כי גם הדבר מדובר על תחומים מאוד מסוימים. כלומר, אין המדובר על שינוי צורה באופן פיזי. מדובר על שינוי צורה באופן אנרגטי, חווייתי, תחושתי ורגשי בלבד. ולאחר שיסתיים התהליך של העבודה עם האנרגיה המינית והעצמת אותה איכות, למעשה תוכלו לחזור אל תחושות היומיום שלכם, אל חוויית העצמי המוכרת שלכם, בגוף, ברגש ובאנרגיה. כעת יקרים, האם הובנו כל אותם דברים שהוסברו? כל התהליך אשר עומדים אתם לעבור הוא לזמן נתון בלבד המוגדר בתחילתו, באמצעו ובסופו, אך ורק בהתאם לתהליך של אותה איכות והעצמתה אשר אימה רוצים אתם לעבוד, וככל שיותר ויותר תתפתחו תרצו לעבוד כצינורות על מנת להעביר ולהפרות את כדור הארץ החדש כפי שהוא נברא יותר ויותר על ידיכם ועל ידי היכולות הקסומות שבכם. כעת יקרים ואהובים, נשמו מספר נשימות רכות, וכעת, למרות שנדבר בלשון רבים, עדיין הכוונה כאן תהיה בלשון יחיד או יחידה בלבד. מכיוון שכל אחד מכם עומד לעבור כעת, עומדת לעבור כעת, את התהליך ללא תלות בהוויה או באדם אחר, ובתהליך שלו או שלה. כעת, ראו כי במספר צעדים קדימה לפניכם מתחילות להיווצר מעין מדרגות
יורדות אל תוך חלל אשר אינכם רואים אותו. מדרגות אלה עשויות מאבן רוז קוורץ בהירה זוהרת, כך שאינכם רואים לאן מובילות המדרגות, מכיוון שקיים כיסוי מסוים כתקרה העשוי מאותה אבן מעל למדרגות אלה משלב מסוים ואילך. ראו את עצמכם קמים. דעו כי אתם אהובים, מוגנים ובטוחים, ואנו עמכם. והחלו לרדת במדרגות אבן יפהפיות אלה. תראו כי כל האזור של המדרגות עצמן והקירות עשוי מאותה אבן רוז קוורץ ורדרדה שקופה זוהרת. וכאשר מגיעים אתם אל המדרגה האחרונה, נגלה בפניכם היכל יפהפה, מדהים ביופיו. זהו היכל עגול. כאשר מתבוננים אתם למעלה, רואים אתם את כיפתו גבוהה גבוהה. כיפתו עשויה מאותה אבן, יחד עם פיתוחי זהב. כל החדר, כל ההיכל עצמו, זוהר ונוצץ באור יקרות. כאשר תתבוננו בו באופן עמוק יותר, תראו כי הוויית ההיכל הזה במהותה היא קריסטל מימי שקוף, בעל צבע צלול ביותר אשר מדי פעם מתחלף ומתלבש על כל ההיכל כולו. לעתים הצבע הוא צבע הרוז קוורץ, השקוף והצלול. לעתים צבע צהבהב שקוף, כאותו קריסטל למורי, השייך ליבשת למוריה אשר רבים מכם מכירים אותו. הוא צלול, שקוף וצהבהב. לעתים מתחלפת כל האנרגיה לזהורי זהב ולכל צבעי הקשת. אפשרו לעצמכם להיכנס לתוך ההיכל. כאשר תיכנסו פנימה, תראו כי מתוך הכיפה, ממקומות מסוימים בתוכה, בוקעות אלומות של אור, אור קריסטלי, אך מסוג הקריסטל אשר מערב בתוכו אנרגיה של קריסטל ואוויר יחדיו. האוויר אינו כאוויר, כי אם אוויר צלול אך כאילו זכוכיתי מעט. אפשרו לאלומות אלה להתמקד בכם. אלומות אלה עוצמתיות ביותר, צלולות, טהורות, מלאות אנרגיה של ניקיון, טוהר, עוצמה. ניקוי וחיבור אל המהות העמוקה יותר.
כעת אפשרו לאלומות אלה להקרין אתכם מלמעלה עד למטה, הן כאשר חלק מהאלומות מקרינות אתכם באלכסון משני הכיוונים שלכם, ולמעשה מארבעת הכיוונים, ימין ושמאל, קדימה ואחורה, והן משני הכיוונים למעלה ולמטה בו זמנית. ניתן לומר כי האנרגיות האלה חולפות עליכם, האלומות הללו, כפרוז'קטורים שמאירים על במה ומוסתים מכיוון לכיוון. האלומות הללו פועלות בשיתוף פעולה מלא. בינן לבין עצמן, וכאשר הן מקרינות אתכם ואתם עומדים במרכז, למעשה ניתן לומר שהאלומות האלה מתמירות במובן מסוים חלקים מסוימים בתוך ה-DNA שלכם. כעת בקשו תוך כדי התהליך להתכוונן אל ה-DNA שלכם הקריסטלי. כאשר מדובר באותו חלק של הקבוצה האחרונה של ה-DNA, מהסליל ה-24, ה-24 ועד לסליל ה-36, סלילים אלה שייכים לקבוצת הזמן, היכולות והאיכויות של תקופת למוריה. בקשו כי אותן אנרגיות עוצמתיות יתכווננו אל אותם, אל אותו חלק של DNA הקיים בכם, ויתחילו למעשה להקרין אותו, לנקות מתוכו כל מה שחוסם את כל אותן חסימות אשר הוטבעו בכן בתקופת הנפילה כחלק מנושא של הגנה עצמית, הן עבורכם כבני אנוש לצורך הלמידה שלכם, והן עבור העולם כולו על מנת למנוע נזק נוסף שכבר לא היה אמור להתרחש. אך כיום חסימות אלה מוסרות, יקיריי, לצורך העבודה אשר עומדים אנו לעשות. אל דאגה, במקום חסימות אלה, אנו נאפשר לבנות שערים. כאשר שערים אלה יהיו בשליטתכם, ותוכלו לבחור מתי לפתוח אותם. כאשר בחיי היומיום שלכם בינתיים, שערים אלה עדיין יצטרכו להישאר סגורים ונעולים. הבחירה החופשית קיימת, יקיריי, ולכן אין זה בשליטתנו אם תבחרו לשמור אצלכם את המפתחות ומה תבחרו לעשות עמם. אך הדבר תלוי בכם. למעשה, כאשר ייבנו השערים, יינתנו לכם המפתחות, ולכן השליטה תועבר אליכם. מי מכם שרוצה להיות בטוח וחושש עדיין מהחיבור לפיתוי מסוים להשאיר שערים אלה פתוחים, תינתן במידה ויבחר להשאיר את המפתחות במקום זה,
ולקחת אותם רק בשעת הצורך, על מנת להשתמש בהם. אך גם דבר זה נתון לבחירתכם החופשית כבני אנוש, יקרים ואהובים. כעת ראו כיצד חסימות אלה מתחילות למס, ראו כיצד נחשפים המנגנונים, מנגנוני הדיכוי שנבראו בתוככם, על מנת לאפשר את המשך התוכנית האלוהית כפי שהייתה באותה תקופה, של צמצום, ירידה והרחבת הדואליות והנפרדות לצורך העמקת הלמידה, ומתוך צמצום היכולת לפגוע ולהזיק עוד יותר מכפי שנועד להיות כחלק מהתוכנית האלוהית. מלכתחילה אנו נזמן שואבי נוזל קוסמים על מנת לשאוב את האנרגיה המשתחררת מתוך מקומות אלה. אפשרו לאנרגיה פשוט להתמיר אתכם באהבה, לשחרר את הצריך שחרור. וכעת האלומות הללו פועלות על אותם מנגנוני דיכוי אשר הוטמעו בתוככם, הן למעשה מנתקות את מה שיש בו צורך לנתק, ומחברות מחדש, מאחות ומחברות, ומזרימות מחדש את אותם חלקים חלודים ומנוונים במנגנונים הללו, שנוצרו במצב זה ללא שימוש, עקב הבחירה והתוכנית האלוהית שלא להפעילם. אפשרו כעת את העבודה הזו עליכם. כעת אנו רק ממיסים את החסימות, ולמעשה מתקנים ומתקינים את המנגנונים לקראת אפשרות הפעלה. איננו מפעילים אותם עדיין, על חשש. אפשרו לתהליך להתרחש, יקרים. זכרו כי כעת אין באפשרותכם להפעיל דברים אלה בכוחות עצמכם עדיין. מכיוון שטרם ניתנה לכם הטכניקה, ומכיוון שהדבר אשר נעשה ועוד יעשה היום, הוא למעשה, כפי שנאמר, המסת החסימות, תיקון והכנת המנגנונים הפנימיים של אותם חלקי DNA בתוך ה-DNA הקריסטלי, ולאחר שתהליך זה יסתיים, הדבר הנוסף אשר יעשה היום הוא בניית השערים באותם אזורים בדיוק של החסימות, יחד עם המנעולים והמפתחות שלהם. נבקש שאנרגיית קרני הקריסטל המדהימות הללו ימשיכו להתמיר, לעורר, להמיס, לבנות, להכין את כל אותם חלקים מסוימים ומרכזיים בתוך ה-DNA הקריסטלי שלכם, לקראת הפעלה מחודשת.
אל דאגה, לא נפעיל אותם. לפני שנעבוד גם על איזון החלקים האחרים של ה-DNA, מכיוון שכפי שידוע לכם יקרים, לכל חלק יש משמעות בתוך השלם, וכל חלק אשר מתחיל לפעול כאשר החלקים האחרים אינם פועלים, עלול להוציא מאיזון. ולכן, אנו אמנם יוצרים כעת את אפשרויות ההפעלה של החלק הקריסטלי, אך לא נתחיל להפעיל חלק זה לפני שנעבוד גם על החלק האלקטרומגנטי ועל אותם 10 סלילים פיזיים יותר, אשר חלקכם כבר למדו להפעיל וחלקכם עושים זאת בתקופות אלה. לומדים זאת. כעת נבקש ממפל קריסטלי לשטוף אתכם ולפנות את כל מה שאינו שייך. נבקש ממנו ליצור תוהה, ניקיון ועוצמה של צלילות. נבקש להזרים אהבה עמוקה אינסופית לתוך עוצמת הצלילות הזו. אפשרו לעצמכם לחוות את האהבה האלוהית כאשר היא זורמת בתוך החלק הקריסטלי של ה-DNA שלכם ללא כל חסימות, גם כאשר הוא עדיין אינו מופעל. כלומר הוא נוכח, הוא יכול להיות כצינור, אך איכויותיו ויכולותיו עדיין אינן מופעלות. וכעת יקירים, גשו קדימה אל הקיר הזוהר הנמצא מולכם. כאשר תיגעו בו, תרגישו כי החומר אשר אתם נוגעים בו הופך להיות כמעין סוג של ג'ל או בצק מיוחד, חומר מיוחד בידיכם. החלו כעת באהבה ובעדינות לאבד חומר זה, מתוך התכווננות ליצור ממנו את השערים, את אותם שערים אשר יש באפשרותכם לפתוח אותם בהזדמנות אחרת. צרו מתוך אנרגיה זו שערים, ואם אינכם מודעים לאותם מקומות אשר בהם היו חסימות, פשוט הכניסו חומר זה אל תוך גופיכם האנרגטיים ובקשו כי חומר זה יגיע ויתיישב בדיוק במקום אותן חסימות אשר נפתחו כעת. עשו מספר שערים מסוג זה, כל אחד מכם לפי תחושתו, ושלחו אותם להתמקם בתוך המקומות המתאימים להם. כעת אנו, מאסטר תוס, אני, וגם לורד מלכי צדק האחד, נתחיל לעבוד עליכם בעזרתם של רב המלאכים האחד, מיכאל האחד, וצבאותיו, על מנת ליצור את השער הזה, את השערים הללו, בצורה המדויקת ביותר,
המובנית ביותר והמתאימה ביותר, על מנת שלא יישארו חללים, ועל מנת שהשערים הללו יוכלו להיפתח ולהינעל בצורה הטובה והמדויקת ביותר. אנו עובדים בו זמנית על כל המקומות כאחד, ואל דאגה, אל תחששו, אנו יוצרים בעצמנו שערים במקומות אשר אינכם יודעים או אינכם זוכרים ליצור אותם. אנו יוצרים גם את המנעולים ואת המפתחות לשערים אלה. כעת האנרגיה הזורמת אליכם מכילה עוצמות של אהבה רכה, עמוקה, אינסופית, מלטפת, חובקת ובונה. אפשרו לה לרפד את כל המנגנונים, את כל השערים. אפשרו לה לרפד את ה-DNA עצמו כולו. ואפשרו לה לרפד את לבכם יקרים. כעת אנו בוראים מפתח. עבור כל השערים מדובר באותו מפתח אשר מתאים את עצמו ספציפית לשער כאשר באים אתם לפותחו. מי בכם שרוצה ייקח מפתח זה ויתמיענו בתוך ליבו. מי בכם אשר רוצה או רוצה, יכולים להשאיר מפתח זה באותו חדר מקדש, אשר אליו תיכנסו פעם נוספת במפגש הבא שלנו. כעת אנו מאזנים ומאגנים את כל הדברים שנבנו ונוצרו, אפשרו לאהבה העמוקה האינסופית לשטוף אתכם. והוא כיצד את את. אותן אלומות לייזר נחלשות יותר ויותר עד שהן מתפוגגות. הרגישו באהבה העוטפת אתכם כספירלה והנספגת בכל הווייתכם. ואפשרו לאנרגיה כקירות קריסטל רכים ועדינים לעטוף כתחבושת את כל אותו החלק הקריסטלי בתוך ה-DNA שלכם, את כל 12 הסלילים הללו. כאשר מעטה קריסטלי זה ממשיך לאזן ולאגן את האנרגיות בתוך ה-DNA הזה. כעת יקרים, מכיוון שעליכם לשוב למקומותיכם, בקשו כעת לצאת מתוך אותו מקדש הקיים אך ורק עבורכם. הרגישו את האהבה הנספגת בכל הווייתכם. והפעילו כעת את המרכבה שלכם מתוך התכווננות ליצור בתוך כל אחד ואחד מה-DNA שלכם, בכל אחת מהקבוצות המרכיבות אותו, הקבוצה של המוריה, הקבוצה של אטלנטיס, והקבוצה של מצרים העתיקה עד עצם היום הזה בחייכם. בקשו מהמרכבה לאזן את הכל,
וכעת אנו ניפרד מכם עד הפעם הבאה. אוהב אתכם אני בעצם נשמתי ולבבי. יקרים אתם עבורי עד מאוד, ורבה הערכתי אליכם יקרים. כאשר יתאים לכם, חזרו אל המימד השלישי, התקרקעו, ואפשרו לתהליך להסתיים, ובקשו כי כל החלקים בתוככם יחזרו לפעול באופן הטבעי ביותר המתאים לחיי היומיום שלכם בשלושת הממדים. שולחת אני אתכם באהבה לבתיכם. שאו שלום וברכה. נתראה בקרוב יקרים. איזיס. ואנחנו נפעיל את המרכבות מתוך התכווננות עמוקה לאזן. נוצר שינוי עכשיו בתוך ה-DNA שלנו. לאזן את השינוי שנוצר בצורה כזאת שנוכל להמשיך לתפקד באופן שוטף רגיל בחיי היומיום, ונאפשר גם לשאר החלקים של ה-DNA לעבור תהליך של איזון שיושפע כתוצאה מהתא שעובד על אותו חלק קריסטלי בתוכנו. מודה לכם בכל ליבי שהייתם איתי והייתם איתנו עם כל המאסטרים. תודה רבה ונתראה ביום ראשון. להתראות.